שלום וברוכים הבאים לעוד פרק בפודקאסט שלי, הדרך אל עצמי. היום נמצאת איתי המאמנת שלי, שנהב ברכה. היי. שלום. מה שלומך? בסדר, מה שלומך? מצוין. איזה כיף שאת פה. ממש. אז שנהב היא יזמית ומאמנת מנטלית רגשית לנשים, ומעבירה סדנאות ותוכן בתחום ההתפתחות האישית. נכון. טם. זה נשמע מפצץ כזה. כן? לקח לי הרבה זמן למצוא הגדרה שאני נהנית ממנה, אז וואי, בבקשה. זה ממש חשוב. זה ממש חשוב למצוא. אני רוצה לשאול, כאילו קצת נקפוץ למים מהר. אני קופצת איתך לאן שתגידי, כאן זה פעם יש. ראשונה, ואני ונועה שיחקנו את החיים לפני, בעצם כבר דיברנו לפני, אז יאללה. אז אני רציתי לשאול אותך, איך הגעת בכלל למה שאת עושה היום? הנה אמרת כזה, ישר רמזת לנו, שלקח לך זמן להגיע כאילו לטייטל שאת שלמה איתו. נכון. איך הגעת בכלל לטייטל הזה, מעבר לטייטל עצמו, אלא הכל? יאללה. לטייטל הזה, המקצועי, מה הכוונה בהכל? אחורה, בואי נלך אחורה. בואי, אני אגיד לך איזה קטע. אני עליתי לאוטו, יש לי שעה נסיעה, והפלאפון התחבר לי אוטומטית לאוטו של בעלי, והתחיל לי לבד הפודקאסט שלי, שלא הקלטתי בו חודשים רבים. וואו. על איזה פרק? על הפרק שאני מספרת על השינוי שעשיתי. איזה מטורף. נכון, ובכלל... אין מקרה. יפה. ולא זכרתי שזה אחת מהדברים שאת רוצה שנדבר עליהם היום ברמת לזכור מה עברתי, וממש שמעתי את כל הפרק בדרך לפה. אז אחלה תזכורת הייתה לי. איך הגעתי? בעיקרון, אני לא אתחיל ממתי שנולדתי, מה חשבתי שאני אעשה. בשנת... נלך למתי שהבנתי שאני רוצה להיות עצמאית, ופתחתי עסק. זה היה אחרי הצבא, השתחררתי. בתיכון עוד ידעתי כבר שאני רוצה לעסוק בתחום היופי. כאילו הייתה לך משיכה טבעית. כן, ממש עניין אותי, תמיד הייתי עושה ציפורניים, מה זאת היה לה כרגיל, לקים וגבות ותסרוקות, מאוד מאוד אהבתי את זה, אמרתי, יאללה, שאני משתחררת, אני הולכת ללמוד איפור. הייתי מאלה שיושבות, רואות את הסרטוני יוטיוב מול מראה ומתנסה בדברים, ועושה גם סרטונים לעצמי, כזה. מהמם. השתחררתי, למדתי איפור, נכון, גם את מאפרת, אז תכי מבינה את העולם הזה. למדתי איפור אצל ירין שחף, והתחלתי לאפר. התחלתי לאפר ערב, כמובן קודם, ואז עברתי לאפר קלות, ושילבתי קלות, וערב, הפרתי חברות לחתונה, הפרתי את עצמי לחתונה. וואו. והייתי משלבת את זה יחד עם עבודה כשכירה בחנויות איפור. למה? למה? כי הרגשתי אז, הייתה לי אמונה נורא מגבילה, היום שאני יודעת להסתכל על זה, שלהיות מאפרת עצמאית, ייקח לי המון המון זמן. כי זה לא לקוחות חוזרות, זה לקוחות שבאות לאירועים. ואני הייתי חמה על לצאת לעצמאות. את יודעת, את אומרת את זה, ופתאום אני חושבת לעצמי כמה מאפרות, כולל אני, מחזיקות את זה בראש. כן? כן, כאילו, אתם יודעים, זה לוקח מלא זמן, את לא ישר מאפרת קלות, את לא ישר עובדת ב1,000% משרה, שתמיד יש לך עבודה, אז כאילו. אבל בואי ננפץ את זה רגע, יש המון מאפרות שהן מאפרות במשרה מלאה, ולא עובדות בעוד מקום כסחירה, או לא משלבות עוד מקצוע. גם זה, וגם, כאילו, זה לא חייב שתעברי דרך, כברת דרך ארוכה, כדי שתהיי מאפרת ידועה. וזרתי, זאת הייתה האמונה המקבילה שלי. מדהים. היום אני יודעת שהיא הייתה כזו, אז זה פשוט גרם לי לחפש עוד דבר שאני יכולה לשלב, כדי לצאת לעצמאות כמה שיותר מהר. מבחינתי, סבלתי להיות שכירה. ממש ממש. גם כאילו בחנויות איפור, סבל. כן, לא באמת שסבלתי ברמה היומיומית שהלכתי ולא נהניתי. כשהייתי שם נורא נהניתי, אבל ברמה הגבוהה יותר, כן, ידעתי שאני לא רוצה להיות שכירה, לא נהנית מלהיות שכירה, ומאוד רוצה את החופש שלי, לבחור לבד את הלו"ז שלי. אמרתי, יאללה, מה הדבר שאני הולכת לעשות כדי לצאת כמה שיותר מהר לעצמאות? לא מצאתי תשובה. טסתי אז למקסיקו לחודש, ונתתי לעצמי כזה... דדליין? דדליין, בדיוק. כשאני חוזרת, אני כבר יודעת מה אני עושה. ושם עוד אני זוכרת שאמרתי, יאללה, אני אלך ללמוד ציפורניים. חזרתי, ואחרי שבוע כבר התחלתי את הקורס. וואו. כן, שאני לוקחת החלטות, זה קורה מהר, התחלתי את הקורס, וכשהייתי כבר בתוך הקורס, התחלתי לקבל נשים. לקוחות. בניתי יחד עם אופיר, אז לא היה בא לי. את הקליניקה 2 מטר על 2 מטר, מחוץ לבית של אמא שלי, כן, נורא קטן, ושם עשיתי איפור, ציפורניים. כאילו זה היה קליניקת יופי כזה. נורא קטנה, אבל כן, קראו בטיפולי יופי. ומה שקרה אז, שאמרתי, יאללה, הכל מוכן, זהו, איך את כאילו עוזבת את העבודה ואת
עפה משם לעבר העצמאות שלך. אמרתי לעצמי, שנב, את על זה. מה זה על זה? ותוך 3 חודשים מילאתי יומן של לקוחות גבוהות והתפטרתי. וואו. לא יכולתי להכיל יותר את זה שאני... מטורף. כן. לא, גם כאילו מעניין שהיית זקוקה לציפורניים, כאילו לעוד תחום, כדי להחליט שכאילו לגמרי. מה סיפרתי לעצמי? הרי אם האמונה המקבילה שלי אומרת, אי אפשר להיות מאפרת במשרה מלאה כל כך מהר, ואני רוצה עצמאות. יותר חשוב לי אפילו מלהיות מאפרת. עצמאות זה המטרת על שלי, חופש. אז צריך עוד משהו שאפשר להיות בו עצמאית. יופי, אז אמרתי ציפורניים, לקוחות חוזרות, כל 3 שבועות, כל 4 שבועות, יאללה. היומן מתמלא הרבה יותר מהר. נכון. אז זה מה שעשיתי. מהמם. כן? יש לי, טוב, רגע. אז המשיך לך את הסיפור. כן, תמשיכי אותו. יש לי שאלה, עסקתי אבל אני אשאל אותה בציפורניים. אחר כך. עסקתי בציפורניים, קיבלתי לקוחות, הייתי עובדת מהבוקר עד הערב, מאוד מאוד קשה, כן. ואז בשלב מסוים אמרתי, מה, זהו? די, גם... זה מה שאני רוצה. השגרה גם שחקה אותי, כי עבדתי נורא קשה, וגם שאלתי, זה מה שאני רוצה. טוב, מה אני הולכת ללמוד עכשיו? אני מאוד אוהבת ללמוד. אפילו לא תמיד ממקום של ללמוד עוד מקצוע ולאסוף עוד ידע, כמו ממקום שזה כיף לי, מעניין אותי, נעים לי, פותח לי השראה, כזה. איזה כיף. אז אמרתי, בואו נלמד טיפולי פנים, אני אוהבת להוציא שחורים, אני נלמד סרטונים של שחורים, אני אלך ללמוד טיפולי פנים, לוקחים על זה יותר כסף, אולי אני אוכל לצמצם את השעות, כי עבדתי נורא קשה, יאללה, בואי נלך ללמוד טיפולי פנים. אופיר נתן לי את זה כמתנה, הוא שילם לי על לימודים. איזה חמוד. כן, עוד לא התחתנו, אבל זה כזה היה... ברור. מתנה, וואו מבחינתי, והלכתי, למדתי אצל חווה זינגבוי, ויחסית באמצע תחילת הקורס, אמרתי שאני לא באמת רוצה לעסוק בזה. לא הרגשתי שזה משחרר אותי לחופש הזה, שאני עדיין עובדת פיזית, אני עדיין מתכופפת. עדיין. כן. במלא יומן. עדיין. פחות אליב אותי. גם העניין המקצועי והחומר עצמו, ופחות. וואי, זה ממש מעניין. למה? כי אני ראיתי את הסטורי שלך לפני כמה ימים, שהעלית שאופיר שילם לך על הלימודים האלה, ושהיה בזה משהו שהוא כאילו גם מנע ממך לעזוב את זה. ברור. ואני חושבת על עצמי, שההורים שלי שילמו את הלימודים של החינוך המיוחד, זה ממש הקשה עליי לעזוב. כי היה פה עוד פרמטר, כאילו שלא נעים, מה, הם שילמו על זה, מה, אני אבזבז את כל הכסף שהם כאילו שמו על זה עד עכשיו, זה ממש בזבוז. בזבוז. לא בזבוז. זאת מילה חזקה. זה מה שהרגשתי גם. בוא נגיד את האמת, רגע, מה אנחנו עושות בכאילו? זאת המחשבה שעברה לי גם בראש. וואי, לא נעים, 15,000 שקל לימודים. הוא שם לי את זה, לא אני שילמתי ואני לא רוצה להמשיך לעסוק בזה. חמוד. איך אומרים לו את זה? הוא ממש לא התרגש. אמר לי, מה? אז מה? התחתן טוב. אמר לי, אז מה? נו אוקיי. אז תעזבי, אז מה? אז מה את כן רוצה? בוא נחשוב, יאללה, הבנת מה לא? אחלה, בוא נלמד מה כן, מתוך זה. אופיר, כן, הוא די המורה דרך שלי, והוא גם הרבה יותר סבלני ממני, נושם ממני, למדתי ממנו הרבה את זה. ואז שבתי אפילו לא באחת הפסקות, באחד השיעורים, כי לא עניין אותי התוכן בטיפול הפנים. וגללתי, וראיתי שיצא קורס מדריכות של ציפורניים. אמרתי, בונה, הנה, זאת הזדמנות שלי, זה נשמע לי מעניין. זה מעניין אותי ללמד. ראיתי את המורות בטיפולי פנים, זה מעניין אותי להיות במקום שלהם ולהעביר על הידע, ושיש אנשים שמקשיבים לי ולהשפיע עליהם וללמד אותם מקצוע חדש. וואי. אז נרשמתי באותו יום. אני חושבת שאז אני התחלתי לעקוב אחרייך באינסטגרם. כן? פתאום צצת לי עם המניפה של הצבעים. נכון. שהיה בפרופיל, כי גם אני עושה ציפורניים. אפילו הזמנתי ממך מוצרים. פעם, שזה תכף אנחנו נגיע לזה, אבל בעיקרון, כאילו, אני ממש זוכרת אני חושבת שאפילו למדתי ממך, כאילו, מהסרטונים שהעלית. וגם מהסרטונים המצחיקים, אהבתי אותם ממש. כן, אני גם אהבתי אותם, תודה. לא, זה סוף סוף כאילו מצאתי מישהו שיכול להסביר את מה שאנחנו חוות בתור ניקוריסטיות. הזדהות זה כלי חזק. מאוד, מאוד חזק. אז קודם כל תודה, אז מחזירה אותי כזה אחורה לימים יפים, אהבתי את זה גם. נרשמתי לקורס מדריכות, הראשון שהיה אז בעולם הציפורניים. אולי עשו כאלה וזה לא היה נורא מדובר, אז היה כזה, קורס מדריכות. נרשמתי לקורס, מאוד נהניתי. היה לי ממש ממש כיף. וזהו, אמרתי, יאללה, אני עושה את זה, זה הדליק אותי, מצאתי כזה תשוקה והתלהבות שחיפשתי, התעייפתי מלעשות ציפורניים ללקוחות, וחיפשתי את הדבר הבא. וזה היה מבחינתי הדבר הבא. וזה התחיל
העניין הזה של בוא נהיה על זה, ונביא תלמידות, ונתפוצץ באינסטגרם, ונגדיל את הקהל שלי, כשהתחילה הקורונה. וואו, אז זה ממש התפוצץ. יפה, היה לי מלא זמן פנוי, אנחנו בבית, זה היה גם בתחילת הקורונה, שעוד אפילו לא מתערבבים עם משפחה, כי אסור לנסוע, וממש היה לי מלא זמן. אסור כלום. והייתי סוגרת את החדר, ומעלה מלא סרטונים, של מדריכים, וטיפים, ותוכן, וידע, וזה כזה קרה נורא מהר בעיניים שלי, נורא מהר התחלתי להדריך, נורא מהר הגיעו תלמידות, נורא מהר הצטברה לי קהילה, וממש ממש נהניתי מזה. אני עברתי השתלמויות וקורסים, והיו מגיעות אליי, והייתי באורות. ואז מה? ואז נכנסתי להיריון ראשון. והתחילו כזה, הריון בעיניי זה הדבר הכי משמעותי לאישה, בדרך חיים שלה, ובמה שהוא גורם לה להרגיש, לחשוב. ממש, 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 ממש מסכימה איתך. זה כאילו אחד הדברים שבגללם התחלתי את הפודקאסט. כן. אז הריון ראשון הוא מטלטל. לטובה, וגם גורם לך מלא לחשוב. ובמלא לחשוב הזה שצץ לי, פתאום אמרתי, רגע, מה? זה מה שאני רוצה. לאמא. זה מה זה משמעותי להפוך לאמא. ואז מסתכלת גם על העשייה שלך. ולא, עוד לא עלתה לי מחשבה של זה מה שאני רוצה. אמרתי, מה? אולי פחות רואה את עצמי עושה את זה לטווח מאוד מאוד ארוך, אולי אני אכניס בזה שינויים, אולי אני רוצה להרוויח כסף גם מבלי פיזית לא להיות בבית ועם הבן שלי, כי הוא רק נולד, והעבודה שלי הייתה לקבל תלמידות. וואו, אז זה היה כאילו מאוד תובעני לשלב את שניהם. כן, מה זה תובעני? זה לא הרגיש לי תובעני באותה תקופה, אבל ידעתי שאני לא רוצה שככה ייראו חיי. כן. שזמן שווה כסף. בא לי להרוויח כסף, גם לי להיות סגורה בחדר עם תלמידות ולהעביר השתלמות. מהמם. ואופיר, בעלי, שאמרנו מורה דרך עבורי, תמיד עוד מאז שרק פתחתי את הקליניקה לציפורניים לקוחות לקג'ל, אמר לי, בואו נפתח את האר, אתם מכירים מוצרים. באותו זמן אמרתי לו, מה? מי מכיר אותי? מה אתה רוצה ממני? מי יקנה ממני? מה קשור? מה אני מבינה באתר? מה אני... מלא התנגדויות של כאילו, לא גדלים עכשיו? כן. כנראה זה גם לא היה הזמן. ואז זה התחיל כזה, התחלתי לשחק עם זה בראש. ובאמת התחלתי לעבוד על מוצרים. עוד לא אתר. מהמם. אבל לייצר מוצרים. ולאט לאט ההשתלמויות שלי, מצאתי לעשות אותן יותר קצרות. כבר פחות עשיתי השתלמויות שלי על ההתרמה, אז עשיתי יותר השתלמויות קישוטים. ומבחינתי הרווחתי כזה אותו דבר, אבל התחלתי קצת לצמצם את הזמן שאת בחדר סגורה עם תלמידות. וללמוד איך אני עושה כסף, שהוא לאו דווקא בזמן שלי. זה המחירה של המוצרים. ונולד הילד השני שלי, סיילי, ושהוא נולד, זהו. זה זרק אותך. עוד לידה, זו טלטלה, ואני מודה שכשבלידה שלו היה לי יותר מאתגר. עם סיילי היו לי הרבה התמודדויות. מאיזו בחינה? הרגשתי שהסבלנות שלי שם נבחנת. וואו. כאילו מבחינה שהתינוק שהוא היה? או מבחינה שכאילו מי שאת היית באותו זמן? הוא פשוט שיקף לי את הסבלנות שלי שהייתי רוצה שהיא תהיה הרבה יותר גדולה, את רמת האכלה שלי שהייתי רוצה שהיא תהיה הרבה יותר גדולה. הוא תינוק, מה הוא יודע? נכון, לא יודע כלום. הם לא עושים לנו בכוונה, הוא נוכח, הוא קיים, הוא נושם, הוא בוכה, הוא אולי מתלונן. פשוט תינוק. יותר ממה שאז אולי הכרתי עם הילד הראשון שלי, עם מושן, אבל זה לא קשור אליו. הוא שיקף לי הרבה דברים שהיו בעצמי, ופחות אהבתי. כן? לא היה לי קל. פחות אהבתי את עצמי באותה תקופה. זה היה לפני? לפני... כמה זמן? הוא חוגג 2 בשבוע הבא ביום שלישי. כן. מזל טוב. תודה. כן, לפני 2. וכשהוא נולד, אז זהו. כאילו זה זרק אותך לגמרי. אמרתי, די, מה עכשיו? אני עוד פעם חופשת לידה, לא יצאתי לחופשת לידה. פעם חופשת לידה, ואז חוזרים, ואז קורסים, זה כבר לא היה זה מבחינתי. יואו. וכשהוא נולד, פתחתי את האתר שלי, כי אז כבר היו לי מוצרים, אמרתי, יאללה, אז אני מתחילה למכור. אז שיהיה אתר כבר. ולא יצאתי לחופשת לידה, אבל לא קיבלתי לקורסים, פשוט עבדתי המון המון על השיווק של האתר, של המוצרים, זה מה שהייתי עושה. מדהים. באותה תקופה גם אמרתי,
טוב, מה אני עושה? הרגשתי חוסר כזה, רציתי למלא את עצמי בעוד משהו מעבר ללהיות אימא. כן. זה ממש היה צורך שעלה לי. וואי, אני ממש מבינה אותך. הבאתי ילדים צמודים, והייתי אימא 200%. תגידי למי שלא מכיר אותך, מה ההפרש ביניהם? 1.5 שנה. כן. עמוד. והיו לי 2 שהייתי מהם רק בהיריון ואימא, וזה כזה, הכל היה ביחד, ומאוד, זה היה אינטנסיבי. כן. כזה. ואז אמרתי, יאללה, בא לי משהו לעצמי, מה אני עושה? החלטתי שאני אקים פודקאסט לנשים, מתחום הציפורניים, ודבר איתם על הדרך שלהם, ועל הצלחות שלהם, ועל אתגרים שלהם. אז כזה התחלתי לדבר עם אנשים. מדהים. לראשונה שם. זה היה לי, מה זה כיף? אשכרה. כן. זה כאילו, אני מסתכלת עלייך היום, וזה נראה לי תפור עלייך. ממש. כאילו, זה נראה לי כזה, ברור לי שאת מאמנת. זה ממש לא היה ברור לי אז. יותר מזה, אם בעבר היית אומרת לי שנה ואת הולכת להיות מאמנת, הייתי מתגלגלת עלייך מצחוק. הרי מאמנת זה נורא סוג של איזשהו טיפול. אני ממש לא קוראת לעצמי מטפלת, אבל את יושבת עם בן אדם שעה, פותחת לו את הנשמה. נכון. אז הייתי אומרת לך ממש, וצוחקת. ממש, ממש לא. כאילו לא היית מאמינה שזה... לא. שזה שם. אז איך בכל זאת הגעת לשם? הנה, אז קודם כל הפודקאסט. ואני מדברת עם נשים. הוא כאילו כבר דגדג לך כזה לדבר עם אנשים, להתעמק וכזה? ממש לא בחנתי את זה. פשוט אמרתי, איזה כיף. פשוט נהנית מזה. כן, היה לי כיף. זה מילה לי את הלב. מהמם. ואם אני עכשיו בדיעבד יודעת להסתכל על זה, אז גם כשעברתי השתלמויות וקורסים, אז החלק שממש היה ממלא אותי, זה העניין הזה של לדבר עם מישהי, ואת לא רק מלמדת אותה מקצוע, היא מדברת איתך על החששות שלה, על הפחדים שלה, על החיים, על הרצון להצליח, על מטרות, והייתי נורא אוהבת את השיח הזה איתם, האישי יותר מאשר המקצועי. זה היה לי כיף. מי ידע? שוב, זה רק היה לי כיף. מדהים. ואז אמרתי, בא לי לעשות עוד משהו שהוא... יותר עמוק? פחות ציפורניים, משהו שמדגדג לי לעשות, והקמתי אירוע של 60 מדריכות מהתחום. זה מטורף. כאילו, האומץ לעשות דבר כזה. אמרתי, יאללה, יש מי שיבוא. נכון. בא לי משהו שבאמת יחבר בין אנשים. בא לי משהו שהוא לאו דווקא קשור למקצוע, לציפורניים, אבל זו הייתה כאילו זה לא בדיוק ההשתלמות, אבל זה... בכלל לא. עשינו שם הכל חוץ מציפורניים עצמם. מדהים. זה היה אירוע חברתי, זה היה להכיר נשים, הבאתי מישהי שעושה סדנת צחוק, זה היה להשתחרר, זה כאילו היה משהו פאן. מדהים. על האדם שאנחנו, לא על המקצוע שיש לנו. מדהים. פשוט מה שהכי כי זה מאוד חסר לעצמאיות, אני חייבת להגיד. נכון. אז עשיתי עוד אירוע. ספרי לנו עליו. 180 נשים, לא רק למדריכות, למי שרוצה לבוא מעולם כל ציפורניים. מי שהיא נכון. בתחום העצמאות. כי זו הקהילה שהייתה לי, אז ידעתי שיהיה מי שיבוא. אבל גם שם לא דיברנו על ציפורניים. זה לא היה זה. הבאתי את מיטל קומפינסקי, שעשתה הרצאה למנטלית בכלל. כן. והבאתי סטנדאפ. שוב, זה היה לפן, זה היה לכיף, זה היה על האדם שאנחנו. כן, מה, לא היית בזה? לא. לא. לא הייתי בזה. אני זוכרת שראיתי את זה, וכנראה שזה לא היה מדויק לי, כזה דילגתי מעל זה. כאילו ראיתי, התרשמתי, ועברתי הלאה. סבבה. כן. כנראה לא היה מדויק לך לאותה תקופה. ממש. ובאותה תקופה גם בדודה שלי נפטרה. היא הייתה בת 8:45, והתמודדה עם סרטן. וואו. כן, וגם המוות שלה, ובכלל, זה שהיא חלתה, והיא ילדה, והתחלתי לשאול המון שאלות. פתאום עוד יותר חיפשתי משמעות. פתאום זה עוד יותר גורם כאילו להסתכל בפנים. ממש. אני זוכרת שקצת לפני גם המוות שלה וגם האירוע, זה קרה באותו חודש. וואו. שהיא נפטרה, כן, ואז הייתי צריכה לעשות את האירוע. אז הבנתי שמשהו לא עובד לי. זה היה כזה תקופה. איך זה מרגיש שמשהו לא עובד? איך זה מרגיש שמשהו לא עובד? כאילו, איך זה הרגיש לך אז? לא הרגשתי שמחה. כאילו, קמת בבוקר, טוב, מישהו קרוב נפטר. לא, היא עוד לא. לכאורה. לא. היא עוד לא נפטרה. זה היה חודשיים לפני שהיא נפטרה. וואו. איך זה מרגיש? זה מרגיש שאת לא שמחה. אני הרגשתי, לא שמחה. הרגשתי לא מסופקת, והרגשתי כאילו יש לי איזשהו חור בלב כזה, שאני לא מצליחה למלא אותו. אני עושה קורסים. ולא משנה מה את עושה. אני עושה את השגרה שלי, אני עושה קורסים, אני עם הילדים שלי, אבל משהו בי לא מסופק, לא שלם. לא שמח, כן, גם לא שמח. אני ממש יכולה להזדהות עם התחושה הזאת. בשנה האחרונה, מאז שילדתי את מתן ועד שעזבתי את הלימודים, ממש קמתי כל בוקר בתחושה כזאת. לא מסופקת, לא שמחה.
אפילו עם מועקה. יש. ממש. יכולה להזדהות גם עם זה. זה היה כזה, ואיך שעזבתי, עוד לא מצאתי שום דבר אחר. עזבתי, הרגשתי כאילו נפלו ממני 20 טון של בטון, כאילו. ברור. זה היה כל כך חונק, כאילו לאותו זמן. כן, מועקה זה חנק. מאוד. זה חונק, אין אוויר, לא עובר אוויר כמו שצריך. ממש. אז זה מה שהרגשתי. זה מה שהרגשתי, אבל הרגשתי את זה, אבל לא התעסקתי בזה יותר מזה. אני זוכרת שאפילו במרץ, לפני שהבנתי שזהו, אמרתי, הרגשתי את החוסר הזה, אמרתי, יאללה, טוב. אז אני ברבק של אימהות, והבאתי 2 ילדים צמודים, והעסק, פתחתי אותו אחרי שהשתחררתי, אז תקופה, הוא לא קיים מעט זמן, ובוא נעשה אז איזה משהו שיגרום לי להרגיש יותר. כן. ואז קצב החיים שלי היה מאוד גבוה, ואמרתי, טוב, אז מה עושים? אז איך אני גורמת הכל הסטרואידים. כן, הכל היה מהר. אז אמרתי, יאללה. אז אני אלך להיות עסקי, שהוא היה בעיניי תותח, ואני קיבלתי עליו מלא חוות דעת טובות, וראיתי אנשים שמתפתחים איתו, וקבעתי אצלו פגישה, וקבעתי אצל יועצת פיננסית, כי אם אני הולכת הרי לעשות עכשיו דברים... משהו גדול, אז צריך... בואו נסדר לי רגע גם את התשתית הפיננסית של העסק, ונעשה סדר רגע, ונראה מה מומי, וגם הייתי בפגישה עם מישהי שעושה שיווק באינסטגרם, ותדמית ועניינים. וואי, את אומרת את כל זה, ואני, עוד פעם, אני מזדהה, כאילו, עם כל הלוגיקה שיש בזה. מה הכוונה? לוגיקה. שכזה טוב, אז אני אלך ליועצת פיננסית, ואני אכין את השטח, ואני אקח יועץ עסקי, ואני אכין את השטח, ונבנה ביחד, כאילו, מה שאני רוצה. ומה הדבר שלישי? פיננסית, יועץ עסקי ושיווק. אני אעשה שיווק, וכאילו, ואת כל הזמן כזה מחפשת בראש, את מה שייתן לך את המענה לחוסר הזה. נכון. והייתי בטוחה זהו, קראתי לזה חודש מרץ הגדול. וואו. זהו, עכשיו זה היה כאילו ביתה. ממש. וזה קרה, הפגישות האלה, ותוך כדי שאני הולכת ליועץ עסקי, ואני בתהליך הזה של כמה פגישות בייעוץ פיננסי, וגם אצל הפגישה של השיווק, ממש בשלושתם, אני יושבת ופתאום מתחילים ליפול לי הסימונים של רגע. שנייה. איזה עסק אני הולכת עכשיו להתפוצץ איתו בגדול? מה אני עושה בו בעצם? לא בא לי. וואו. לא רואה את עצמי עושה את זה לטווח הארוך. אז מה את עושה, שנה? רגע, על מי את עובדת? רגע. יואו, איזה מפחיד. ממש פחד היה שם. איזה מפחיד זה ממש משהו שאני יכולה להגיד שהרגשתי. כאילו זה פתאום כל מה שהיה לך יציב. כאילו גם ככה הרגשת שיש לך איזשהו חוסר שנמצא שם, בנשמה, נכון. בלב. ואז כאילו את מוצאת קצת כזה כיוונים עם היועץ והזה. בטוחה וכאילו, שזה הפתרון שלי. כן. ואז פתאום את כזה מגלה כל כך הרבה דברים שלא הבנת אותם קודם. ואת נכון. אומרת כזה, מאיפה מתחילים? חשבתי שהיה לי תשתית מטורפת. מה עכשיו? העסק והתדמית שעצרתי לעצמי שם, והקהילה שבניתי לי, זה היה הביטחון שלי. יותר מזה, זה היה ההישג שלי, וואו. אני אהבתי את זה ממש. זה היה לי מבחינתי מקום שגידלתי בו הרבה ביטחון, הערך העצמי שלי היה מבוסס על הרבה מההישגים שעשיתי בעסק, על הגדילה שלי. פתאום אני אומרת, זה לא מתאים לי, אז מה את עושה, כאילו, מי את בעולם הזה? צריך להתחיל מאפס. מה את עושה? לא, המחשבות האלה לא קיבלו הרבה מקום. כאילו, הם היו מאוד כלואות. אני חליתי בשלווקת חוגרת. וואו. איזה ערב אחד, שזה קרה. אני פשוט ישבתי בבית, והרגשתי שהיד שמאל שלי נרדמה. היא לא איתנו. את לא יכולה להזיז. אני יכולה להזיז, אבל היא כבדה, ויש לי בזרמים, ומשהו לא תקין. ואני חושבת שאני הולכת לקבל התקף לב, כאילו שאני מקבלת התקף לב. כי זה מה שאומרים, נכון? יד שמאל. עוד יותר פחד מוות. ואופיר בחתונה, ואני עם הילדים בבית, ואני אומרת לו, תחזור, משהו לא בסדר אצלי. יש לי צמרמורת ממש. למה? כי זה... טוב, אני כאילו מאוד מאמינה בגוף ונפש. עוד לא הבנתי את ידעתי, אבל כאילו... חיברתי, לא ברמה הזו. אפילו שהיית מסוגלת להגיד לו, כאילו, תחזור הביתה, אני לא בסדר. אני צריכה, כאילו, צריכה אותך. אני לא בן אדם דרמטי או נלחץ מדברים כאלה, ושם נלחצתי, אז כן, אמרתי לו לחזור, והוא חזר, הוא אמר לי, בוא נלך למיון. אמרתי לו, לא, עזוב. יאו. זה לא נראה לי שזה משהו למיון, פשוט הייתי חייבת שתהיה איתי, כי אני לא בטוב. והיה לי נורא קשה לישון בלילה, קמתי בבוקר, הלכתי לרופאת משפחה, אמרתי, דחוף, תביאו לי תור, כי משהו לא בסדר.
הלכתי, אמרה לי, תרימי חולצה, תורידי חולצה. אז היא אמרה לי, תגידי, את הסתכלת במראה? ראית את הגב שלך? לא, מה יש שם? אז אמרה לי, קומי, תראי. תסתכלי. אני מסתובבת ואני רואה שכל הגב שלי והזרוע שלי והיד שלי מאחורה מלאים בשלפוחיות, סליחה על התיאור. וואו. כן, ולא כאילו ראית את זה בכלל. לא. לפני זה. אני הרגשתי שהגוף שלי עומד להתפוצץ. וואו. וזאת הייתה הרגשה. שמשהו לא טוב, אני עומדת להתפוצץ. וזה התפוצץ, מה זה שלווקת חוגרת? זה הרפס של הגוף. וואו. זו הרגשה שלא היה לי תפו. הרפס בשפתיים, אבל מה הרגשה שאומרים? שזה פשוט משהו שמתפוצץ החוצה. זה יפה. גם לי לא היה, לי עין הרע, אבל כאילו... ממש, אבל היה לי הרפס של הגוף, אז הנה, זו הרגשה אז יודעת מה התחושה? זו הרגשה שמשהו מתפוצץ לך בגוף. ובאותו יום שזה קרה, אמרתי, די, זה לא סתם... אין כזה דבר ששלווקת חוגרת, זה מחלה גם כזו שיותר מזוהה עם מבוגרים, קשישים. נכון. מה קשור? את בת 28? וואי. מה יש לך? מה קורה? איזה מבהיל. ואז מישהי המליצה לי על יועצת מנטלית, והתקשרתי אליה, אמרתי לה, היי, מה קורה? דחוף. היה לדבר, אני נראה לי צריכה אותך. לא עשיתי שום דבר פסיכולוגית. פעם אחת הייתי אצל פסיכולוגית שהייתי קטנה, לא סבלתי את זה, ממש מפגש אחד, לא תהליך אפילו. לא הייתי אצל אנשים שהם טיפול נפש, מעבר לרופא, כאילו גוף. ואמרתי, אבל את לא פסיכולוגית, נכון? כאילו, ממש גם חששתי. לא רצית כאילו פסיכולוג. מה יהיה? אין לי שום דבר נגד פסיכולוגים. היה לי ממש פחד לפגוש את עצמי. כי מה את עושה בטיפולים כאלה? פוגשת אותך. לא רציתי. פחדתי מזה, אבל הרגשתי שאין לי ברירה. ואז היא אמרה לי, כן, אני מתקשרת. אמרתי לה, תקשיבי. סיפרתי לה מה קורה. אמרתי לה, אני חייבת שתקבלי אותי. אני לא בטוב. אני לא בטוב. והיא נורא כזה הרגיעה אותי, הכניסה לי אוויר. אמרה לי, סבבה, בואי, תבואי. והיא הייתה הבן אדם הראשון שסיפרתי לו מה קורה לי, ועזר לי רגע לעשות סדר בראש. והיא הייתה הבן אדם הראשון שאמרתי לו בקול, שאני לא רוצה לעסוק יותר בתחום הזה, והבנתי את זה, ואיך אני אומרת את זה, לאופיר, לקהילה שלי, לעצמי, היה קשה לי להגיד את זה. בגלל זה קשה להגיד את זה בקול. המשפחה שלי, כן. וואו. וזה היה תהליך לא ארוך, אבל... תהליך אמוני כאילו. היא יועצת מנטלית, היא לא קוראת לעצמה. אני אגיד לך את האמת, נועה, זה לא שינה לי. מה היא? כמו שפשוט, כמו היא שפשוט הייתה עזרה אדם, לך, כאילו. אדם שהקשיב לי, שהכיל אותי, שנתן לי מקום לבטא את הרגשות שלי, הרי מה זה מחלה? למה הייתה לי שלווקת חוגרת? מחלה זה ביטוי של רגשות שלא מצאו מקום אחר להתפרץ, חוץ מבחולי. כבר לא היה מקום, לא. צעק הצילו. בדיוק. וואי. כן, ואז עשיתי את התהליך. וממש כשהבנתי מה קורה לי ואמרתי את זה בכל, גם אמרתי את זה החוצה לקהילה שהייתה לי באינסטגרם ופרסמתי. אני זוכרת את זה. אני לא ממשיכה להיות מורה בתחום, וזה היה הקלה. כמו שאמרתי קודם, הרגשתי שיורדים לי קילואים של אבנים מהגוף. וואו. אז כזה. ואז התחלתי תקופה של בלבול רציני. כי אני לא יודעת מה אני לא רוצה, אבל מה אני כן רוצה? גם שאלה. שאלת השאלות. כן. ומשם איך הגעת ליזמית ומאמנת מנטלית רגשית לנשים? אז יזמית, מה זה יזמית? יזמית זה אדם, אישה, שיוזמת דברים. זה יזמית זה בנשמה. זה היית גם קודם. האתר שלי, זה יוזמה שלי. האירועים שלי, הפרויקט מקושרות, זה יוזמה שלי. אני יזמית בדם. זה שלי. אז זה כבר היה. אבל אני אדם שהיה נורא זקוק להגדרה. כן. לפעול מתוכה. סבבה, אז את לא מורה לציפורניים, את בעלת אתר אונליין, אבל זה לא מילה לי משהו בנשמה. הרגשתי עדיין שאני מחפשת משהו. ובאותה תקופה ראיתי פרסום של קורס מאמנים, ולא היה לי מושג מה זה, אבל האינטואיציה שלי דיברה, ונרשמתי, כמו כל דבר שאני עושה. זה נראה לי, אני מרגישה שזה זה. כמה זמן לקח לך כאילו להחליט? מעניין, כאילו מהרגע שראית את הפרסומת הזאת? יום-יומיים. וואו. יום-יומיים, כן, ההחלטות שאני מקבלת בדרך כלל לא לוקחות הרבה זמן, וגם שהיא נתנה לי פרטים, אז אמרתי לה, זה לא קורס כזה של רוחניקים, כי אמרה לי שעושים מדיטציה. למה, איזה מדיטציה עכשיו עושים בתחילת זה נראה לך? מה לי ולזה? מתלבשים לבן, מחזיקים ידיים בישיבה מזרחית ועושים מדיטציה, זה אמרה לי, לא, שמחי עליי בואי, ולא יודעת למה שמחתי עליה. מדהים. ובאתי.
וממש לא רציתי להיות מאמנת, כן? אבל זה היה קורס של התפתחות אישית. שמילא אותך. וזה היה לי מה זה ממלא. וממש הכניס לי הרבה משמעות. אז זרמתי. איזה מטורף כאילו הגלגול הזה. כן, ותוך כדי, בקורס מאמנים, אפילו שהוא איזשהו קורס של התפתחות אישית, עושים תרגולים של לאמן אחד את השני, וכאלה, ואני אומרת, די, לא רוצה להיות מאמנת, כאילו, רדו ממני, לא רוצה לעשות את זה. גם אל תצפו ממני להשתתף בתרגילים האלה. כמה התנגדויות. מלא, נועה, מלא. כי אני לא רוצה. אז כאילו, למה אני עושה את זה? כאילו, הרגשת שהחלטת שאת לא רוצה, אז לא רצית? או שכאילו, באמת היה לך אמונות על מה זה אומר להיות... זה היה הכל ביחד. או כאילו שניהם. קודם כל, מה זה אומר? דבר שני, כל מה שגדלתי עליו, שאני לא אוהב פסיכולוגים ולמה צריך, וחלט לא לעצמי, ואני גם ממש בן אדם מודע לעצמו. באמת, אני הייתי בן אדם מודע לעצמו, אבל עם מודעות לא הולכים למכולת. נכון. מודעות זה מדהים. מה את עושה איתה אחר כך? אבל זה היה נראה לי... לא, היו לי מלא התנגדויות. לא היה בא לי, וגם החלטתי שאני כאילו לא רוצה, אז אני לא רוצה, נכון? בדרך כלל ההחלטות שלי שאני הולכת איתם. אבל בסוף. כן. אז מה עכשיו? ואז בעצם כאילו במהלך כל הקורס הזה, אז כאילו היה לך את הלא רוצה הזה. מאוד נהניתי מהקורס, מאוד נתרמתי מהקורס, לא רציתי לאמן. עכשיו, זה דבר נורמלי, כי 50% מהאנשים שעשו איתי את הקורס, גם לא הולכים להיות מאמנים. נתרמת ממנו מלא לחיים, לא חייב שאת יוצאת מאמנת ממנו. כן, כאילו בעצמך עבר תהליך, ויאללה. אבל ברקע אני עדיין מחפשת מה אני הולכת לעשות. מה כן. נכון. ואז בקורס גם נתקלתי בחוויות שפחות כזה... אני פירשתי אותם כאילו. כפחות נעימות, ועוד יותר עשו לי אנטי, עד שהייתה לי איזה מישהי מהקורס שאמרה לי, בא לך לנסות? מישהי מהסגל. מדהים. אז תקשיבי, את האמת, אם אני מקשיבה לקול האמיתי בתוכי, כן, אבל מה זה מפחדת? וואו, וגם כאילו נראה לי שיכולת למצוא את הקול האמיתי בתוכך, בגלל שכאילו נחשפת שם להרבה... אמת. הרבה אמת שכאילו... מלא אמת. כאילו... נכון. הייתה חסומה בדברים אחרים, שאותם גילית דרך הקורס. זה קורס קילופים. את מתקלפת שם, את מגיעה לאמת שלך, תרצי או לא תרצי. רצוי לרצות כדי שזה יעמוד שזה ביחד. שזה יהיה נעים. כן. ואז אמרתי לה, טוב, יאללה. ופשוט אימנתי באחד התרגולים שהיו לנו, וזה לא היה כזה נורא. ועד אז כאילו, בתרגולים לא הסכמת כאילו לעשות? עשיתי את זה, לא, אז אני חושבת שלא הסכמתי, ואולי פעם אחת עשיתי ולא נהניתי מזה בכלל. כי זה כאילו חלק מהדרישות. כן, לא נהניתי מזה. לא, אבל לא מכריחים אותך לכלום. אוקיי. כוחה, היא לא רוצה לעשות. בסדר, אל תעשי, שלך. בעיה שלי, לא? אני לא רוצה. יש לך הזדמנות לצמיחה, את בוחרת, קחי אותה או לא לקחת אותה, לא רציתי לקחת אותה. וזה לא היה כזה נורא בכלל, זה אפילו היה קצת מעניין. ואז התחיל הסטאז', ובתחילה אמרתי, אני לא עושה סטאז', אני לא רוצה להיות מאמנת. ואז יצאתי מעצמי. אמרתי, בונה רגע. למה את מתכוונת שאת אומרת יצאתי מעצמי? כי האוטומט שלי להגיד... כאילו הסתכלת על עצמך בחוץ? גם, כן. מה הכוונה? זה אומר, אם עצמי, האוטומט שלו זה להתנהג בצורה א', אז יצאתי מעצמי. פשוט ראיתי את האוטומט הזה. אוקיי, הבנתי למה את מתכוונת. שהאוטומט הזה אומר... יצאתי מהאוטומט. כן, לגמרי. פתאום יכולתי להסתכל עליו ולהגיד, שנייה, רגע, אני רוצה להמשיך להתנהל לפיו. אז עכשיו הוא הביא לי תוצאות א' בחיים. בא לי רגע אולי תוצאות שאני לא מכירה, אולי להיכנס לסימן שאלה, אולי להגיע לאזור שהוא מלא חוסר ודאות, וזה הכי מפחיד אותי, כי אני עד אז ידעתי מה אני רוצה, ועשיתי אותו, נכון? בגלל זה ידעתי לקחת החלטות מהר. ופתאום פה אני נכנסת לאזור של מלא חוסר ודאות. של מלא סימני שאלה. מלא סימני שאלה. ובחוסר ודאות יש מלא חוסר שליטה, ואני לא אוהבת להיות אדם. חסר שליטה? נכון. מי אוהב? אף אחד. יש אנשים שנורא זקוקים. והייתי נורא זקוקה. לוודאות ושליטה. מדהים. אז יצאתי מעצמי, הלכתי נגד האוטומטים שלי, ופשוט ניסיתי. וואו. פרסמתי סטורי, ואמרתי, יאללה. מי שיבוא יבוא. וואלה, ורצו. אני חושבת שאולי אז אני כבר התעניינתי בזה. זה סימן, נכון. התעניינתי בזה, לא הייתי במקום של לעשות את זה כבר, אבל החזקתי לי את זה בראש, שכשאני ארצה, אז יש לי את האופציה הזאת. הייתי אז אצל פסיכולוג, נראה לי בדיוק סיימתי את זה לפסיכולוג, ועדיין הרגשתי ממש מה שתיארת, שכאילו משהו בלב שלי עדיין חסר.
משהו בנשמה שלי עדיין קורה לי ולא יודעת לאן. ואני זוכרת שעשיתי את הטלפון הזה, ואז החזקתי את הטלפון בראש, כאילו אחרי שדיברנו, אמרתי כזה, אוקיי, יש פה משהו, מתישהו. נכון, לא סגרנו ישר אחרי. נכון. לקח זמן, אבל כן. אני מודה שזה אחד הדברים הכי טובים שעשיתי לעצמי. איזה כיף. ממש. אז הנה ההמשך, קורה מולנו. המשכתי את כן. הסטאז' וגם כשעשיתי אותו, לפעמים עוד עלו לי התנגדויות. למה? וואו. כן. ופשוט הייתי צריכה למצוא את המקום שנעים לי לעשות את זה. אז מתוך שיטה שלמדתי, פשוט הכנסתי הרבה... שלא הייתה במאמנים. למדתי שיטה מסוימת, בקורס מאמנים. אוקיי. שיטת אימון. והרגשתי שזה... שבא לי עוד, או אני מחפשת עוד, אז קראתי המון ספרים, וגם הכנסתי את החוויות שעברתי בעצמי, ואת התובנות שלי, והכלים שיש לי, ולאט לאט הרבבתי לעצמי איזה משהו, שדרכו אני מלווה היום נשים, וכשעשיתי את זה נעים לי, ולא רק כשיטה שדרכה אני צריכה. כאילו by the book כזה. אבל זה שוב, זה לא מה שאף אחד דרש ממני, זה מה שאני דרשתי מעצמי. זה מה שלמדת, לפי זה את צריכה לאמן. פשוט הרבה עשיתי עבודה של להתנתק מהגדרות, למרות שכל מה שחיפשתי היה... הגדרות. הגדרה, נכון. מפתיע. ורק כשהצלחתי לשחרר את החיפוש, ולהתנסות, ולהיכנס ללא מודע, ולהסכים לעשות דברים שמפחידים אותי, הצלחתי למצוא. ואז הנשמה שלי הרגישה פשוט... במקום? אני לא יודעת אם אפשר להגיד לזה במקום, בעיניי כל החיים האלה, הגלגול הזה שאנחנו עוברים בתוך נשמה, נכון, זה מסע, זה דרך. בעיניי, שנשמה מסיימת, אז היא כבר לא כאן, היא נמצאת אי שם בגן עדן, ויכולה להסתכל על כל החיים שלה אחורה, ולהגיד, וואו, מה עברתי, ומה למדתי, ואיך היה. כל הכבוד. גם. אז אני לא מאמינה בזה שנשמה מסיימת את התהליך שלה, וזהו. אז זה לא כאילו, הרגשת במקום ודי. הרגשתי שהנשמה שלי מאושרת. הרגשתי שהנשמה שלי מסופקת. הרגשתי שאני מוצאת הרבה משמעות במה שאני עושה, ללוות את האנשים שאני מלווה אותם. זה היה לי נורא ממלא. הרבה זמן חיפשתי משהו שימלא אותי. וזה מדהים, כי אם אמרנו מקודם שכשעסקת בציפורניים, עשית כאילו אותו דבר, אולי עם פחות כלים, אולי עם פחות ידע, אבל כאילו, כן. the same. לגמרי. אבל מי יודע להסתכל על זה ככה, כשהוא נמצא בתוך זה? לא, כל החוכמת הבדיעבד היא סופר חוכמה. מדהימה, אני מתה על חוכמת הבדיעבד, כן. אז זה הרבה, זה מה שאהבתי גם אז. פשוט העליתי לא מזמן סרטון, הקליניקה שלי אז, וצילמתי את הקליניקה של ציפורניים. הקליניקה של היום, צילמתי את הקליניקה שלי היום, ואמרתי. בשניהם. אני פשוט עדיין מקשיבה לנשים במשך שעה, פשוט החלפתי את הפורה. מדהים. וואי, זה מדגדג נורא. מה מדגדג לך? אני מאוד אוהבת כאילו לדבר עם אנשים, אני חושבת שלא סתם אני בתחום של האיפור, ולא סתם אני בתחום של הציפורניים, וגם לא סתם הלכתי ללמוד חינוך מיוחד. אין מקרה בעולם. נכון. וזה גם לא היה בזבוז שההורים שלי שילמו את הסכום הזה, וגם לא היה בזבוז של שנתיים שלמדתי שם. חוץ מזה שנהניתי מהשנה הראשונה, אולי מהשנייה פחות, אבל כאילו, אם לא הייתי עוברת את הדרך הזאת, אני לא חושבת שהייתי כאילו מגיעה היום, כאילו לבחור, קודם כל לעזוב את הלימודים שלי, ולא לפעול מהאוטומט שלי, וגם כאילו להתחיל לחשוב, כאילו, מה כן, ממש, אני חושבת שכאילו אני קצת נמצאת במקום שאת היית בו כאילו לפני, לא יודעת כמה זמן זה היה, אבל כאילו... מה זה, מה במקום הזה? מקום של עכשיו צצים לי הסימני שאלה, או עכשיו אני אולי קצת מתחילה יותר לקבל תשובות, אבל כאילו עולים הסימני שאלה, ואני אומרת כזה, אוקיי, אני יודעת מה לא. אני לא רוצה ללמוד חינוך מיוחד. הפסקתי. מה כן? ופתאום זה היה ממש מפחיד בשבילי, כי כאילו אני, גם אמרתי את זה בפרק הראשון, שכאילו אני תמיד ידעתי, תמיד, כאילו אני כזאת שיודעת. גם התחתנתי בגיל 19, גם הבאתי ילד יחסית צעיר לגיל שלי, אני בת 23, ילדתי בגיל 22, בחרתי תואר נורא מהר,
גם אפילו בלבחור את השירות לאומי שעשיתי, שירות, צבא, מדרשה, מה לעשות, מכינה, כאילו היה לי ברור שאני מתחילה שירות, ואני עושה ככה, ואיפה, וכאילו, הכל היה לי נורא נורא ברור. ופתאום כשלא ברור, אז מה? אז אני מרגישה כאילו אני בתוך ים ענקי, וזה ממש מפחיד, אני לא יודעת לשחות פה, כאילו. אני לא חושבת שאת לא יודעת לשחות בו, כמו שאת לומדת איך לשחות בים קצת שונה מהים ששחית בו קודם. ממש. אני מרגישה שכאילו פתאום אני מגלה מה המצופים שלי, ומה הדבר, כאילו איך עושים חתירה, ואיך שוחים בזה. זה לא שכאילו זרקו אותי למים, כאילו, ואני לא יודעת עכשיו מה עושים. כאילו, יש דרך ללמוד. כאילו, אני לא חייבת להישאר ולטבוע. לגמרי. זה עניין של בחירה. את ממש. גם ממש לא טובה. תראי, עצם זה שאת יושבת פה. נכון. פודקאסט, הדרך לעצמי, ומבררת מה כן, וגם זה שבכלל שואלים מה כן, מעזים לשאול מה כן, כבר פותח איזשהו נתיב, ממש. שתשובות יכולות להגיע דרכו, ולהראות לך מה כן, ואיזה שהם סימנים, אולי דברים, היי, וואי, מלא סימנים. איך אני מאמינה בסימנים, את יודעת? גם אני. ממש. עכשיו, אתמול נרשמתי לקורס מאמנים, גם אני. גם נרשמתי לקורס דולות, דולה פוסט פרטום, שזה דולה לאחרי הלידה, שעולם ההיריון והלידה מאוד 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 מעניין אותי, אפילו ממכר אותי כזה, ונורא התלבטתי אם גם לעשות את הקורס מאמנים במקביל, זה אפילו באותו יום בשעות אחרות, וזה יהיה לי קשה, והיה לי 1000 תירוצים למה לא, וכל הזמן מצאתי למה לא, וזה פשוט כל הזמן חזר אליי, אם זה היה פרסומת, אם זה היה... פתאום ראיתי בסטורי אפילו של מאיה ורטיימר, עכשיו אני עוקבת אחריה סתם, אבל פתאום מה קשור, כאילו זה אותו קורס היא עשתה את הקורס. כן, ואז אמרתי, אוקיי, עוד משהו, ופתאום אני זוכרת שנראה לי זה היום אחרי אימון, או ממש אחרי אימון, פתאום ישבתי מול המחשב, ופשוט הקלדתי מעיין בן ציון, כאילו את הקורס של המאמנים, ואמרתי כזה, אומייגאד, רגע, כזה, זה פשוט קרה לי לעשות את זה. זה קרה לי כאילו, הייתי חייבת כאילו לעשות את זה, ממש הרגשתי שכאילו, אין, אני חייבת לבדוק, ונורא היה לי קשה, אני חושבת שזה עוד פעם, כאילו כל הקילופים וההתנגדויות האלה, לא עולים לנו סתם, לא נוח לנו לצאת מאזור הנוחות שלנו. לא, זה לא נוח. ממש לא. אבל הנשמה עדיין חסרה, עדיין אני חושבת שכאילו משהו קורה לי, ומשהו כאילו, אני ממש ממש מחפשת, אני מקווה שאני אמצא בזה, כאילו את הצמא, כאילו את המים שאני רוצה לשתות. אני בטוחה שאת בדרך למצוא את המשמעות שלך, ואת המים שאת רוצה לשתות, כמו שאת אומרת, וזה ממש יפה גם פשוט להתמסר לדרך שלא יודעים איך היא הולכת להיגמר. בלי לחשוב על התוצאה. נכון. אני חושבת שזה ממש שיעור בשבילי, כי מאוד קל לי, להגיד כזה, טוב, אני רוצה להיות שם, מה הדרך, כמו שאמרנו, כאילו, מקודם, יועצת כזה וכזה וכזה, וכאילו, איך אנחנו נעשה את ה-wish list, כדי שזה, כאילו, כל מיני wish, כדי שזה יעבוד, אבל בסוף, החיים לא עובדים ברשימה, כאילו, יש פה דברים יותר עמוקים. לגמרי. אני חושבת שזה גם, זה נורא מלחיץ להיות בחוסר ודאות, אבל זה הזדמנות מטורפת, לגלות דברים שאני לא יודעת אם אני הייתי חושבת אי פעם ללכת להיות מאמנת או לעבוד ככה מול אנשים, אם לא הייתי הולכת רגע לדרך כזאת של הפתעות. אין, סימן שאלה, נכון. ממש להסכים להיות בסימן שאלה ולראות מה הדרך מביאה. זה ממש מרענן מלהיות אדם שיודע תמיד מה הוא רוצה ואיך הוא הולך להשיג את זה, ואיך הדרך שלו הולכת להיראות. גם מה אנחנו יודעים? כלום. מה אנחנו יודעים? אנחנו חושבים שאנחנו יודעים הרבה. אנחנו לא באמת שולטים פה על כל כך הרבה. בואי, תראי באיזה מציאות אנחנו חיים עכשיו. נכון. 100% ממנה היא לא ממש בשליטתנו ככה בלנהל את זה. נכון. החיים קורים. אנחנו לא רואים את התמונה הגדולה, זה משפט שאני מאוד מאוד אוהבת, כי אני לא רואה את התמונה הגדולה, אני חושבת, אני יכולה להגיד מה אני רוצה, לאן אני רוצה להגיע, זה מדהים, גם אדם חייב, זה צורך בסיסי, להיות בוודאות מסוימת. כן. אבל כל עוד אני גם מבינה שאני לא רואה את התמונה הגדולה, כשאני מסכימה להתמסר לסימני שאלה או לדרך, מתגלים לי פתאום דברים. מלא דברים. מדהימים, שלא בטוח הייתי... ממש. אז אני רוצה לשאול אותך, מה את מרגישה שגילית בדרך הזאת?
שלא היית מגלה אם היית בוחרת בדרך אחרת. תשמעי, יכול להיות שהייתי מגלה את אותו הדבר בדרך אחרת, אין לנו איך לדעת. כי זה הדרך שבחרת. נכון. אבל מה גיליתי בדרך שעברתי? מה? כן. עוד פעם זו שאלה. מה? מה גילית בדרך שעברת, שאפשר להגיד כאילו שלא ידעת על עצמך? אז מה גיליתי על עצמי? כן. גיליתי שאני מאוד הייתי אדם שאוהב להגיד מה לא, ולהגיד לעצמי זה בחיים לא. כאילו להיות נורא חד משמעית והחלטית לשלילה. למה זה עזר לך? זה שם אותי במקום של שליטה בוודאות. ככה זה, אז למה זה עזר לך? שאלה, אני לא בטוחה שכולם יבינו אותה, אבל יפה. כן. למה זה תמך בי? כי זה עזר לי להיות בשליטה בוודאות, ולהיות אני בוחרת. כן. למה זה פחות תמך בי? כי הייתי מפספסת המון. כאילו המון הזדמנויות שבגלל ההחלטיות, כאילו פספסת אותם. אז גיליתי שאני יכולה גם להיות אדם יותר פתוח. להזדמנויות, להפתעות. גיליתי את זה. מה עוד גיליתי על עצמי בדרך? גיליתי כמויות של הכלה ושל סבלנות ושל רצון להיות בעזרה ותרומה לאנשים אחרים. מי ידע? אני לא ידעתי. אני לא רציתי לדעת. גיליתי על עצמי שאני יכולה לחיות קצב שהוא הרבה יותר רגוע. הייתי בטוחה שזאת אני, זה האופי שלי, החיים שלי הם על קצב טורבוטיל בליסטי, וכאילו זה האופי שלי. מעניין. לא, גיליתי שאני ממש יכולה וממש נהנית מלחיות חיים בקצב, מה זה אחר? מה זה בסבבה? זה ממש מעניין, כי מה שעולה לי זה כזה מאוד מאוד נוח לנו, כאילו להמשיך ולחיות באותם הדפוסים שלנו, באותם ההרגלים וכזה, ואני חושבת שכל אחד צריך משהו שכאילו ימשוך אותו רגע להגיד, אוקיי, לא, כבר זה לא נעים לי, או כבר לא רוצה, אבל זה מעניין עכשיו, אני מתנתקת פתאום. אחד הדברים שאנחנו עובדות עליו באימון, זה שכשאנחנו, אני יודעת על עצמי שכשאני מדברת על משהו שהוא ממש מתקרב לנקודה אמיתית, ושאולי אני לא רוצה כל כך לדבר עליה, אז המוח שלי פשוט כאילו לא קיים, אז זה ממש קרה לי עכשיו. אני צריך שתזכיר לי על מה דיברנו, ובינתיים אני נשאר. אני יכולה לחזור למה גיליתי על עצמי, אם זה עוזר לך. אני מושג מה אמרתי. יאללה, לא, בואי נעשה, התנתקנו אז התנתקנו, תביאי עוד שאלה מרשימה שלנו. יאללה, שאלה אחרת. יאללה. למה בכלל לעשות התפתחות? למה? אני חושבת שזה מה שרציתי לשאול באמת. כי כאילו סבבה, נוח לי להיות ברגלים שלי, אבל למה? למה עכשיו כאילו לבעוט את עצמי? יש משהו נורא מפחיד בלהחליט שאתה עובר לדרך אחרת. וגם כאילו ממש קל שאני נמצאת, ואני אומרת, בסדר, אני כזאת. אני חיה על טורבו. אני יודעת שאני חיה על טורבו. בסדר, עם זה אני עובדת. או אפילו שאת כבר כאילו שינית את זה, ואנשים אומרים לך, בסדר, שינה, ואת כזאת. כאילו, אבל את כבר לא כזאת. אנשים יכולים להגיד מה שהם רוצים, העיקר זה איך אני מרגישה. אם אני מרגישה שהקצב הזה פחות גבוה לי, עושה לי הרבה יותר נעים, זה מה שמשנה לי. מה האנשים עוד חושבים עליי, ואם אצלם בראש עשו עדכון גרסה על העדכון גרסה שעשיתי לעצמי, זה לא שלי ואין לי איך לשלוט על זה. כן, למה לעשות התפתחות אישית? זו שאלה מעולה. כי ליחצן את זה, בתכלס, זה לא כזה קל. בעיקרון, אני גם מאוד מבינה אנשים שלא עושים את זה, כי זה הרבה יותר פשוט. התפתחות אישית היא יותר מאתגרת ופחות נוחה מלהיות אדם לא מתפתח. אז למה כן? שאני אדם שהוא חי את חייו, כן. ללא כל עבודת התפתחות אישית, אני פשוט זורם. עם הדפוסים שלי, עם החיים שלי, עם איך שהם נראים, כל מה שקורה לי... לא בהכרח שאני אוהב את זה, אבל אולי זה יותר נוח לי. נכון, אבל כל מה שקורה לי פשוט קורה לי. שוב, לא בטוח שאני מקבל את זה, אבל אני חי לתוך זה. כשאני עושה התפתחות אישית, יש לי את האפשרות, במקום להיות מובל ולהיות מנוהל, להוביל, לנהל, לבחור. יש בזה הרבה לקיחת אחריות. לקיחת אחריות זה מה שמפחיד אנשים. נכון. כי פתאום את מבינה שזה לא החיים קוראים לך,
וזה לא עשו לך, אחראית אכלו לך, עליהם. שתו לך. כן, מה בי יצא רגע סיטואציה כזאת? כן. למה אני בוחרת בדרך ש... מדהים. זה נורא מאתגר להסכים להיכנס לדרך כזאת של התפתחות אישית, כי שוב, זה מאוד לא נוח, וזה מלא לקחת אחריות. אבל הרווח שלה, לא רואה ממטר וואי, ממש. את מה שקורה כשאני לא עושה עבודה עצמית ועבודה של מודעות. אני מאוד אוהבת את התוצאות של החיים שלי ושל הרגשות שלי, ובכלל את כל התמונה הזאת שאני חיה בה היום, מאז שהתחלתי לעשות עבודה עצמית. אני רוצה לשאול, אם זה כאילו בלוגיקה, כאילו אנחנו יכולים להבין למה זה כדאי. למה עדיין אנשים מפחדים מזה? למה? אמרנו ממש עכשיו, כי זה ממש לא נוח. אבל סבבה, כאילו, את אומרת, אני יודעת שזה יהיה לי לא נוח, אבל זה שווה כי יהיה משהו גדול יותר אחר כך. תשמעי. כאילו, אני רוצה שקצת נדבר על ההתנגדויות האלה. אוקיי. כאילו, נניח עכשיו, כשאני רציתי לעשות את הקורס מאמנים, וקצת היה לי ברור שאני רוצה להתחיל אותו. כאילו, לא קצת, היה לי ברור שאני רוצה להתחיל אותו. האם השנה הבאה? שאלה. אבל כל פעם שחשבתי שכאילו כבר לא בא לי, כאילו אולי זה לא, מצאתי לעצמי 1000 תירוצים למה לא, כי עברתי השנה שנה מאוד מורכבת ומאוד התפתחותית, אז אולי כבר לא צריך, מצאתי באמת כאילו ממש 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 הרבה תירוצים ללמה לא, כל פעם זה חזר אליי, כל פעם. ואז אני אומרת, אוקיי, כאילו למה, לוגית אני מבינה למה שווה לי לעשות את זה. אבל אני מבינה שזה לא חוזר לי כאילו... כן. המוח שלנו אוהב מה שמוכר לו. כן. כל דבר שלא מוכר לו, מאיים עליו. אפילו אם זה משהו ששווה. זה לא מוכר לך? מבחינת המוח שלך זה מאיים עליו. מדהים. משם כל ההתנגדויות שלנו מגיעות. מה שלא מוכר, מאיים. חוסר ודאות נורא מאיים. חוסר שליטה נורא מאיים. אז כל מה שמוכר למוח, אפילו שהוא לא הכי מדהים לך, זה יכול להשאיר אותך במקום, זה יכול למנוע ממך להירשם ללימודים חדשים, זה יכול לגרום לך לא להיכנס לזוגיות, או לבקש קידום בעבודה, זה יכול למנוע ממך את כל זה. אבל עדיין, זה מוכר לך המקומות האלה? את כבר מכירה איך זה לא ללכת ללמוד? איך זה כבר להישאר במקום הזה שאני בעבודה בלי הקידום שלי? איך זה להיות בלי זוגיות? את כבר שם, אז כאילו את כבר רגילה נכון? למקום הזה. בדיוק. אז מה שלא מוכר לנו, מאיים עלינו. ואגב, זה הרבה יותר עמוק מפשוט לשמוע את המשפט, וזה להגיד, אז בגלל זה אני מתנגד. הרבה פעמים ההתנגדויות שלנו, הם בתת מודע שלנו, ואנחנו לא באמת שומעים אותם ככה בעלנל בתוך הראש. נכון. ונדרשים לשאול כמה שאלות עמוקות, או לעשות איזושהי עבודה פנימית, עם איש מקצוע או בלי איש מקצוע, כדי לשמוע את ההתנגדויות שלנו. מדהים. רוב האנשים לא ייסעו בעולם ויגיד לך, כן, אני מתנגד לשינוי, כי נראה לך, לא בטוח שהם אפילו יודעים שהם מתנגדים. שעולה להם התנגדות. גם תגידי להם שהם מתנגדים, הם התנגדו גם לזה. לא, זה לא עובד ככה. זה לא העניין. כן. ככה יגידו. בא לי שכזה נסתכם, ונגיד כזה טיפ זהב אולי, למי שמתחיל דרך כזאת של התפתחות, או שרק מציץ לעולם הזה, או פוזל אליו. טיפ הזהב שלי זה, פעם מישהי אמרה לי לאכול חמלה לארוחת בוקר. וואי. וזה הטיפ הכי טוב שאני יכולה להביא. למה? כי התפתחות אישית, יש בה הרבה להכיר את עצמך מאוד מאוד לעומק. מאיפה אתה פועל, מה גרם לך, כל מיני התנהגויות שלך שלא בטוח אתה אוהב. לא תמיד אנחנו אוהבים את מה שעולה לנו מתוכנו. כן. וחמלה פשוט מאפשרת להמשיך את הדרך. אני כל כך מחייכת. כאילו, אני חושבת שבכל אחד מהפרקים זה עולה. זה שאני רוצה שיהיה לי יותר חמלה אל עצמי בחיים שלי. וזה באמת, זה צריך לבוא ביחד עם התפתחות, אין מה לעשות, כי באמת מגלים דברים שהם לא כל כך נעימים. נכון, ואז מה שיכול לקרות זה ההפך. במקום שהתפתחות אישית תגרום לך להיות יותר חופשייה, יותר מאושרת, יותר, זה יכול להפוך אותך להיות יותר ביקורתית לעצמך, לא מקבלת דברים, יכול לגרום לך יותר להתנגד, זה יכול לעשות את ההפך הגמור. אז במקום שאני אעשה דרך של התפתחות, יעלו לי דברים, ואני אוכל על עצמי סרט, או למה לא עשיתי את זה עכשיו, או איך לא ידעתי את זה, או למה אני מתנהג ככה, או למה אני לא בוחר אחרת כשיש לי את הכלים. כן.
חמלה אומרת, לארוחת הבוקר. אחלה. איך שאת, גם עכשיו. מדהים. גם לפני ההתפתחות, גם אחרי ההתפתחות. זה מה שידעת. אני חושבת גם מדהימה. כאילו לא להאשים את עצמך באופי שלך. כן? זה הכי קל להגיד כזה, בסדר, אני כזאת כי הייתי ככה, וכאילו איך שקרה משהו כזה, אז הגבתי ככה, כי אני כזה, כאילו מאוד כזה, זה גם דברים נכונים. כן, כאילו, אני מרגישה שהרבה פעמים כאילו לקחת אחריות, לפחות אצלי, לקחת אחריות כאילו על מה שקורה לי, גורם לי כאילו להיות ביקורתית על עצמי ולהאשים את עצמי, זה ממש משהו שאנחנו עובדות עליו לאחרונה. זה בדיוק מה שדיברתי עליו, ואם אני ביותר חמלה, אז אני מבינה מאיזה מקומות אני פועלת, אני מכירה חלקים בי שלא תמיד אני... נעימה. נעים לי להבין שהם קיימים, אני מקבלת גם אותם. כן, ואז נראה לי אחרי שאתה מקבל אותם, קצת יותר קל לעבוד איתם, וכאילו להצליח להשתנות. הרבה פעמים אנשים אומרים כזה, אולי זה מה שנראה לי היה לי בהתנתקות מקודם, שכאילו הרבה פעמים אנשים אומרים, טוב, זה הדפוס שלי, אין איך לשנות את זה. או כל מיני מחקרים כאלה שאומרים כזה, עד גיל 25 המוח מתפתח, ואז כאילו אין לך איך לשנות. או עד גיל זה וזה, ככה וככה קורה, וכאילו, מי אמר? אבל מי שרוצה להאמין בו, זה אחלה דבר להאמין בו, כי יש לו אחלה תירוץ לא לשנות. ולמה זה לא יעבוד? כי עד גיל 25, אי אפשר לעשות שינויים, מה אמרת שמקודם, לא יודעת איזה מחקר זה? אז אני לא יכול. ואז אני נשאר תקוע. אחלה תירוץ. מהמם. וואי, שנב, תודה רבה. תודה לך. אנחנו יכולות לדבר עוד שנתיים. נכון. תודה רבה רבה. תודה רבה רבה לך, ממש שאירחת אותי, והיה לי גם ממש כיף איתך.